כללי המשחק, חזרנו. האם הממשלה עומדת בהחלטות שהיא בעצמה מקבלת? האם היא עומדת ביעדים? אגף ממשל וחברה במשרד ראש הממשלה עוקב אחר ביצוע ההחלטות ומפרסם כל שנה דוח עם תמונת מצב על היישום של ההחלטות האלה. מה מגלה הדוח הזה השנה ועד כמה ההחלטות האלה רואות את האזרח ומשרתות אותו? על כך אנחנו רוצים לדבר עם נמרוד דגני, ממובילי תנועת עלינו, ולשעבר מנהל אגף ממשל במשרד ראש הממשלה. שלום נמרוד. צהריים טובים, בסדר גמור. אז אתה פעם כן כתבת את הדוח הזה שאנחנו מדברים עליו, של דוח המעקב להחלטות במשרדים הממשלתיים, וכרגע כשאתה מסתכל על הדוח הזה שפורסם לאחרונה, מה אתה רואה שם, והאם זה טוב מה שאתה רואה? קודם כל, כשאני מסתכל על התמונה הרחבה, אני רואה שהממשלה נמצאת בבעיה, שהיא ממשלה מתפזרת, לא ממוקדת, שלא מצליחה לרכז מאמץ, המון סעיפים, המון תקציבים קטנים בכל מיני פירורים, המון צוותים שמוקמים ולא בטוח לאן הם הולכים, ואת התוצאות אנחנו לא מרגישים בקצה. לפני שאני אצלול לתוך כל העומק וזה, אני רוצה לתת דוגמה אחת קטנה. הממשלה הזאת שנכנסה לתפקיד בתחילת שנת 2023 קיבלה החלטת ממשלה להורדת מחירי הפירות והירקות. וחלק מהסעיפים גם בוצעו, זה מפורסם בדוח. את היית בסופר לאחרונה? אני, שהולך לסופר, אני חושב פעמיים לפני שאני קונה שזיפים לבן שלי, ואני מסתכל מעל הממוצע. אני שואל את עצמי לאן הגענו. אז לא כל סעיף שבוצע מזיז את המחט בקצה, וזה האירוע שאני רוצה שרגע נצלול לתוכו. כן. אבל אתה כבר נכנס לתוך ההחלטות עצמן. רגע, נבין אם ההחלטות שבכלל התקבלו הם בוצעו? זאת אומרת, מה הדוח הזה מראה? בוא נעשה תמונה כזאת. נסתכל עשור אחורה. התקבלו 1,300 החלטות שהיה להם משמעות ביצועית. זאת אומרת שהממשלה צריכה לבצע איזושהי פעולה סביבן. ומשרד ראש הממשלה עקב בשיטתיות אחרי 14,000 סעיפים שהכילו 600,000 מילים, ובדק כל סעיף האם הוא בוצע או לא בוצע. והתוצאה של כל הדבר הזה? אז אחד, שיעורי הביצוע של הממשלה יחסית סבירים. בין 75% ל-80% ביצוע שנתי, זה תוצאה שהיא יציבה. אז לפחות זה משהו טוב. וזה מקום שאנחנו, יש לנו בסיס להתחיל איתו. היו אנשים שלפני עשור קיבלו החלטה להתחיל להכניס את השגרה הניהולית הזאת, לבדוק סעיף סעיף מה קורה עם זה, וזה מצוין, זה תשתית שמאפשרת לנו להסתכל עכשיו ולהבין מה קורה. אבל אני רוצה להגיד דבר כזה. 1,300 סעיפים, 14,000 סעיפים, המון מילים, איך זה מגיע בסוף לאזרח בקצה, ומה קורה פה. אחד, חצי מההחלטות זה סעיפים תקציביים. זאת אומרת שצריך להעביר כסף ממשרד למשרד, או ממשרד לרשות מקומית, או לאיזשהו פרויקט שצריך לבצע. אוקיי? כשאת מסתכלת בתוך כמעט 8,000 סעיפים האלה, כמה כסף זה? רובם המוחלט זה סעיפים קטנים, בסדרי גודל קטנים של ממשלה. 1,000,000 שקל, 3 מיליון שקל, 500,000 שקל, 100,000 שקל, לפעמים סכומים מגוחכים. זה יוצר לך תעשייה שלמה של פקידים, שכל שנה מחדש הולכים ורודפים אחרי הכסף להעביר אותו מימין לשמאל, משמאל למין. ובאותה נשימה, פחות מ10 סעיפים, זה 85% מהתקציב של הממשלה, של הסעיפים, של הכספים שעוברים שם. אז הממשלה מתנהלת לפי עיקרון פרטו, אבל הפוך, אוקיי? בצורה הופכית לחלוטין. אוקיי, אז יש 8,000 ומשהו סעיפים שהם להעביר כסף מימין לשמאל. מה לגבי השאר? יש עוד מאות החלטות שמה שבעצם הן קובעות זה שצריך להקים צוותים. ועדות היגוי, ועדות בין משרדיות, ועדות בין מגזריות, פורומים, צוותי עבודה, מנהלות, תמצאי איזה שם שאת רוצה לדבר הזה. זה צוותים שמתכנסים, חושבים, מייעצים, לועסים ומגישים המלצות לממשלה. מה קורה עם ההמלצות האלה? אחד, לפעמים זה נספר כצוות שהוקם, יש וי, יופי, ביצענו. אבל האם ההמלצות של הצוות יושמו? לא בהכרח. בדקתי, שוב, עשור אחורה. יש החלטות, אבל הן לא מיושמות בכלל. ההחלטה היא להקים צוות, אז זה בוצע. אז יופי, אז יש לנו 80% צוותים שהוקמו. ומה? הלכתי ובדקתי כמה מתוך ההמלצות של הצוותים הממשלה באמת מחליטה ליישם. במילים האלה, איפה כתוב בהחלטות ממשלה לאמץ את המלצות הצוות זה וזה. מתוך מאות צוותים שהוקמו, אני סופר משהו כמו 30. שממש נמצאו בפועל. נגיד שספרתי לא טוב, נגיד שיש 100 מתוך 800. זה רוב הצוותים לא עושים את המסטיק ומגלגלים את הכדור לממשלה הבאה, או לא יודע מה קורה איתם. כמה החלטות כאלה של הקמת צוותים וועדות יש? כ-800 החלטות שממש להקים צוותים וכו'. בסוף שאני סופר לאמץ, המילה לאמץ מופיעה 30 פעם בתוך 14,000 סעיפים. אפשר לבדוק אותי, הנתונים פורסמו. אז מה המשמעות של כל הדוח הזה?
של מעקב אחר היישום של החלטות הממשלה. איך זה כן היה יכול להועיל לאזרח? אז בסופו של דבר, אנחנו רוצים לראות פחות תהליכיזם ויותר תוצאות. למה להעסיק את השרים בממשלה ואת ישיבות הממשלה לשלוח, להעביר כסף מימין לשמאל, ולמה לשלוח את הממשלה למנות צוותים שאפשר לקבל את ההמלצות שלהם מראש? בוא נגיד שדברים מבושלים עולים משולחן הממשלה, ומה שלא, שישאר בחוץ. למה 2 משרדים או 3 או 4 צריכים את הממשלה שיגידו להם להקים צוות? זה בזבוז של זמן, באמת, וזה בזבוז של קשב ומיקוד ניהולי. אתה מדבר פה על ההחלטות עצמן, כן. על אופי ההחלטות ועל תוכן ההחלטות. מבחינת הדוח הזה שאנחנו מדברים על המעקב, זה מבוצע, זה בסדר. אני אומר, מה בכלל לא... טוב שיש דוח כזה. שוב, טוב שיש דוח כזה, זה נותן לנו בסיס עובדתי. אבל זה מפורסם, גם הציבור חשוף למידע הזה? אז תראי, אני חושב שבשורה התחתונה, אחרי ה7 באוקטובר, אני לא חושב שיש לנו את הפריבילגיה להמשיך ולקבל את המציאות הזאת שבה קורים תהליכים על גבי תהליכים שלא מזיזים את המחט. הממשלה קצת שכחה איך מתמקדים, איך מקבלים החלטות אמיצות, אוקיי? איך לפעמים רבים עם קבוצות כוח. אנחנו לא יכולים להמשיך לקבל את התהליכיזם הזה, התוספתיות הזאת, עוד שקל פה, עוד שקל שם, זה לא מה שמזיז את המחט. הממשלה כמעט התמכרה לזה, זה תקומה והצפון, ובאשקלון עכשיו שעברה החלטת ממשלה, זה הכל אותו מתכון. לממשלה כל בעיה זה, יש לה פטיש, כל בעיה זה מסמר. אנחנו צריכים דברים אחרים, ואנחנו לא יכולים להמשיך לקבל את זה. ורוב הבעיות מקבלות ועדות וצוותים, ושבסופו של דבר לא קורה איתם שום דבר. זה הפתרון. קיבלת החלטת ממשלה גדולה, קיבלת הרבה צוותים, הרבה סעיפים תקציביים קטנים, הרבה סעיפים לביצוע שכהן קוראים לא קוראים, בסוף המחט לא זזה. אנחנו לפעמים צריכים לקחת ולהגיד קודם כל חברים, יש לנו בעיה, הבעיה היא כזאת, צריך לשלם מחירים כואבים בשביל להתמודד איתה, זה המשמעויות, אנחנו נשים את זה בצורה ממוקדת וככה נפתור את זה. ועד שלא נצא מהלופ הזה, הדברים לא יזוזו בצורה משמעותית כאן. וזה קורה תמיד? אתה אומר שאתה בחנת את זה ב10 שנים אחורה. זאת אומרת, זה בעיה אופיינית של שירות המדינה? אני חושב שיש הידרדרות או... אחד, לבירוקרטיה יש נטייה להתרחב, זה קורה בהרבה מאוד דברים אחרים, זה קורה גם בחקיקה בכנסת, זה קורה גם במספר הסעיפים התקציביים בספר התקציב של הממשלה, זה קורה בהרבה דברים. מבחינת תקנים במשרדי הממשלה זה נוטה לגדול. אני רוצה אבל להגיד משהו, הטענה שלי היא לא מול הממשלה הספציפית הזאת או הקודמת. דווקא הממשלה הזאת קיבלה יחסית פחות החלטות, פחות סעיפים, קצת יותר ממוקדת מאשר ממשלת השינוי. ממשלת השינוי הייתה שיאנית, הסעיפים והבירוקרטיה והצוותים, והקימה צוותים בצורה לא פרופורציונית. אני אומר, אחד, כשאנחנו... קיבלה פחות החלטות ביחס לממשלות אחרות? יותר מדי. אלפי סעיפים בשנה וקצת. אמרת שיש את ההתעסקות בעניינים הקטנים האלה, בהסתות האלה. המון קטנות. אז דווקא בשעת מלחמה, בעת מלחמה, יש עדיין את ההתעסקויות האלה, היינו מצפים לראות פחות... אז הממשלה הזאת, אני אומר, היא קצת יותר שפויה מהקודמת יצאה מכל פרופורציה. אני לא מדבר לא ימין, לא שמאל, אני מדבר מבחינת עובדות. אני רוצה שיהיה לנו ממשלות ששמות נושאים גדולים במרכז השולחן שלהם, דנות בו ומביאות את כל הכלים שיש לממשלה בשביל להתמודד עם זה, ולא כל בעיה שמגיעה להם עוד סעיפים, עוד צוותים, עוד תקציבים קטנים שלא מזיזים את המחט. זה מציאות שאנחנו לא יכולים לקבל אותה. כן. ואם אנחנו לא נדרוש את זה מנבחרי הציבור שלנו, זה לא יקרה, זה עלינו. מה צריך לקרות כדי שבאמת יהיה איזשהו שיפור יותר טוב בהתנהלות הזאת בשירות המדינה? אז אחד, אנחנו מדברים פה עכשיו, אנחנו מכירים בבעיה, זה נושא שהוא בכלל לא מדובר, אוקיי? זה לא הסיפור של שיעורי הביצוע. שיעורי הביצוע הם תנאי חשוב, אבל לא מספיק. אנחנו רוצים לחשוב בתוצאות, אנחנו רוצים לחשוב בגדול, אנחנו רוצים להביא את הנושאים הבוערים לסדר היום לשולחן הממשלה, ולא אוסף של נושאים... זאת אומרת שביקורת ציבורית על העניין הזה, מודעות של הציבור על האופן שבו מתנהלים הדברים, בוודאי, אני חושב שזה חשוב. יכולה להשפיע באיזשהו הרבה אנשים בסוף מאזינים לתוכנית פה ושומעים ורואים את מה שאנחנו מדברים עליו. ואם אנחנו נדרוש מהממשלה, ממשלה שממוקדת בתוצאות, וממשלה שלוקחת את הנושאים הגדולים כמו יוקר מחיה, כמו מערכת חינוך, כמו תחבורה, פקקים, דיור, דברים שאנחנו לא מצליחים לקבל תוצאות שעוזרות לנו בחיים. תשים אותם במוקד, תתעסק בהם ולא בזנב הארוך של להעביר 500,000 שקל לשיפוץ מתנס לא יודע איפה. אני חושב שהחיים שלנו פה יהיו הרבה יותר טובים. יש איזה שהם תחומים או סקטורים שבהם אתה רואה שיש עבודה יותר טובה בהשוואה לאחרים, ואחרים שבהם זה מאוד לא טוב? אני חושב משרדים ממשלתיים שעובדים יותר ביעילות. אני אגיד דבר כזה, כשממשלה רוצה, היא יכולה להתמודד עם אתגרים לאומיים גדולים, אוקיי? ואני אתן כמה דוגמאות.
עשינו את זה עם מערכת המים שלנו. בשנת 2005 השתרל לקראת בצורת, בשיאה של בצורת, ופשוט הממשלה החליטה לשנות מהיסוד את השיטה, לעבור להתפלה, סגרו את נציבות המים, פתחו את רשות המים, והפכנו למעצמה אזורית של התפלת מים, שלא חסר לנו פה זורמים בברזים, בזמן שהשכנות שלנו במזרח התיכון מתייבשות ומלחמות פורצות בגלל מים, אנחנו פתרנו את זה. באותה דרך גם כשהיה לנו את רשות השידור המסואבת, הממשלה החליטה שהיא מטפלת בזה, יורדת לשורש העניין, סגרה את רשות השידור, הקימה את תאגיד השידור הציבורי, הביא לנו מוצר הרבה יותר טוב, הרבה יותר איכותי, בפחות כסף. זה מיקוד ביחס למה שהיה. כולם יסכימו על זה, בסדר? עם הפוליטיזציה שהייתה בתוכו, ואני לא נכנס לכל הפרטים, זה אולי נעשה בפגוש את העיתונות, אבל בסופו של דבר קיבלנו מוצר ציבורי הרבה יותר טוב ממה שהיה לנו לפני זה, וזו הייתה החלטה גדולה שצריך לריב איתה, שצריך להיאבק עבורה וכולי. גם ממשלת נתניהו... יש את המסוגלות להביא תהליכים, מהלכים גדולים שבאמת משפרים. כאלה דברים אנחנו רוצים לראות. וגם לצורך העניין שאנחנו באים עכשיו לטפל בחבל תקומה או בשיקום הצפון. בואו נדבר גם על הכללים, נשנה את הכללים, ניתן יותר גמישות לרשויות מקומיות, נשנה את איך שהמערכות עובדות, נפתח פקקים במערכת החינוך שתקועים עשרות שנים. את הדברים האלה אנחנו צריכים לשים במוקד, ושם אני רוצה את הממשלה עובדת, מתאמצת ויוצאת מגדרה. אז בין הדברים שלדעתך צריך לשים במוקד, אתה ממובילי תנועת עלינו. נכון. שהיא מכוונת בעצם לתיקון של כל הרעות החולות שיש בשירות נכון. המדינה. אז איפה לדעתך המהלך שהכי נכון לבצע בימים אלה? הכי דחוף. אנחנו בעלינו אומרים שישראל הגיעה לקצה, נקודת הקצה שבה הרעיונות שלנו כבר לא עוזרים לנו להתמודד עם הבעיות. אני חושב שהבעיה הכי חמורה שלנו זה מערכת החינוך. יש לנו מערכת סופר ריכוזית, אני חושב שהיה אצלכם בשבוע שעבר אלי דוד, ודיבר על הנושא לאור מה שקורה בארגנטינה. כן. אני גם עבדתי כמה שנים במערכת החינוך, יש לנו מערכת חינוך סופר ריכוזית, ויש הסכמה מקצה לקצה, מחוץ לממשלה, מפורום קהלת, עד קרן ברל כצנלסון, מימין עד שמאל, שהמערכת הזאת לא מייצרת את מה שאנחנו צריכים ממנה. הפערים הכי גדולים במערב, 20 שנה, תוצאות נמוכות. איזה פתרונות אתה רואה למערכת החינוך? מערכת החינוך צריכה לעבור שינוי מבני, צריך לבזר את הסמכויות של משרד החינוך לרשויות המקומיות, גם בעולמות של רגולציה, גם בעולמות של העסקת המורים. אנחנו רוצים לראות את הרשויות מובילות את זה בצורה הרבה יותר חזקה. הם המאמץ השלטוני המצליח שלנו, ראינו את זה בקורונה, ראינו את זה ב7 באוקטובר, כן, ראינו את זה במבצע עם כלבי. הרשויות המקומיות יודעות לבצע כשנותנים להם את הסמכויות ואת הכלים לעשות את זה, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אבל השאלה עם הדברים שאתה אומר, שאולי נשמעים טוב מבחינה תיאורטית, אבל כשמורידים אותם לשטח, אז יש המון בעיות בביצוע וביישום שלהם, בעיקר בגלל שקשה מאוד להכניס שינויים למערכת החינוך בגלל הוועדים, ואנחנו רואים את התגובות של המורים, והוועד הגדול, והשביתות, והמחאות, זה לא פשוט להכניס שינויים למערכת הזאת. אולי זאת העובדה שלא נכנסים שינויים. א', זה לא פשוט להכניס שינויים, וזה מה שאנחנו אומרים. אנחנו יכולים לעשות עוד אופק חדש, ד', ועוד הסכם שכר שתכף ייחתם בטח לקראת פתיחת שנת הלימודים, ועוד מרחבי הכלה ותקצוב דיפרנציאלי, ועשרות מהלכים שביצענו מאז הונחו על השולחן ועדות דוברת לפני 20 שנה. אבל את השינויים המבניים, הכואבים, לא עשינו. ועד שלא נעשה אותם, המערכת לא תזוז, לא תשתנה מערכת החינוך. נמשיך לקבל את הבינוניות שיש לנו, יהיה חסרים מורים, אוקיי? יהיה לנו את האיומים של השביתות בצורה חוזרת כל שנה. את מי זה משרת? זה הכי פוגע בחלשים. החזקים מסתדרים. דווקא החלשים בחברה הם אלה שסובלים מהסיפור הזה, וסובלים מזה בצורה הכי משמעותית. ולכן אני אומר, אין לנו את הפריבילגיה להמשיך ולעשות את כל המהלכים הקטנים והתוספתיים האלו, סטייל מה שקורה בישיבות הממשלה, עוד מיליון שקל פה, עוד חצי שם, להקים עוד צוות. אנחנו צריכים שינויים רדיקליים. אתה מכוון למהלכים גדולים ומשמעותיים. אנחנו צריכים שינויים רדיקליים, עמוקים, שמטפלים. כמו חוץ ממערכת החינוך, מה עוד? ביזור סמכויות לרשויות המקומיות, דיברנו על זה גם בעצמנו לפני כמה חודשים שהייתי פה. אני חושב שבכלל הרשויות המקומיות זה הבשורה שלנו והתקווה שלנו לשנים הקרובות. הם הוכיחו את עצמם מעל ומכל ספק ב5-6 שנים האחרונות. מה לגבי ההחלטות של הממשלה לגבי השלטון המקומי? הם עושות כרגע רק הפוך. קרן הארנונה זה פוגע בסמכויות של הרשויות המקומיות. הרבנים, חוק הרבנים, זה פוגע בסמכויות של הרשויות המקומיות. הממשלה הזאת הולכת נגד הרשויות המקומיות. תהליך של ביזור שהיה בממשלה הקודמת נעצר.
ואנחנו צריכים פה הרבה יותר. הביזור הזה לא מתקדם. זה דווקא משהו שתוקע אותנו, ולרשויות המקומיות יש יש פוטנציאל. המון אינטרסים כדי להשאיר את המצב כפי שהוא, ואולי באמת המודעות הציבורית והלחץ הציבורי יכול חד לעשות משמעית, כי שינוי. בסוף פוליטיקאים לא מתפרקים מכוח מרצונם. זה משהו שצריך לבוא כדרישה שלנו, ואם אנחנו לא נדרוש את השינויים העמוקים האלו מהפוליטיקאים, זה לא יקרה. זה ממש עלינו, וזה שם התנועה שלנו, זה המטרה שלנו, ושם אנחנו פועלים. נמרוד גני, ממובילי תנועת עלינו, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה. עכשיו אנחנו